אלוף אולימפי. אחרי מהפכת קופיקס, כדאי שתכירו גם את המספרה שמציעה תספורות ב5 שקלים בלבד. אנטוניה ימין, שלום. שלום סיוון, פחות משנה אחרי שהמספרה הזו כאן במרכז תל אביב יצאה במבצע שבעצם שבר את שוק תספורות השיער, כאשר היא הציעה פנים, צבעים, תספורות ב99 שקלים בלבד. עכשיו היא יוצאת עם מבצע חדש לקראת החזרה לבתי הספר, לקראת החגים שבפתח. היא בעצם יוצאת ביוזמה שהיא מכנה הקופיקס של תספורות השיער, ובצדק הם מציעים עכשיו כאן תספורת שיער לילדים, גם לבנים וגם לבנות ב5 שקלים בלבד. 5 שקלים לכל אחד בלי קשר לאורך, בן, בת, זה מה שהם מבטיחים, 5 שקלים גימיק, אבל הם יעמדו בו? בלי קשר לאורך, הגודל, הרוחב, בלי קשר אם זה בנים או בנות. מחיר תספורת נע בדרך כלל בין 35 ל-80 שקלים, תלוי באורך השיער באמת, תלוי אם זה בן, תלוי אם זה בת. 5 שקלים זה פער של 85% לכל הפחות. טוב, בואי נשמע מה אומרים מהקליינטים. איזה תספורת את עושה עכשיו? קצוות. את אוהבת להסתפר? לא כל כך. ומה את אומרת על זה שתספורת עולה עכשיו 5 שקלים רק לאמא? שזה טוב. 5 שקלים זה ממש ממש זול, ואמא ממש מרוצה מזה. באמת אמהות אמרו לי שאלה להם הרבה הוצאות הקיץ, עם כל החופש הגדול הזה. אז החלטנו לפנק את האמהות ככה במחיר של תספורת ל5 שקלים לפני כניסת ללימודים, שכל הילדים גם יחזרו יפים. סיוון, כל שנותר לנו לאחל, אולי באמת לקראת השנה החדשה, זה שטרנד 5 שקלים ימשיך לצאת מחוץ לכוסות הקפה שלנו, ואנחנו נמשיך לעקוב כמובן. אוקיי, אנחנו תמיד בעד מחירים זולים, גם אם הם גימיק. תודה רבה, סיוון. תודה, אנטוניה ימין.